חברים, אנחנו כרגע לטקס הטבעת. אבקש את תשומת לבכם. אוריאן, אתה לוקח את הטבעת, את מושיטה את אצבע המורה ליד ימין. מצוין. אתה אומר, הרי את מקודשת. הרי את מקודשת. אתה מסתכל עליה, אני כבר נשוי. סליחה, ילדים אחורה. הרי את מקודשת לי, הבת זאת כדת משה וישראל. מזל טוב, מזל טוב. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו. עכשיו אנחנו נברך אחרי כל כך שמחה גדולה, מברכים ברכת שהחיינו, זה טלית של ניסים קנה, תראו איך הוא מתרגש, הוא פותח אותה, כי באמת מגיע לו מחיאות כפיים לניסים, הוא משקיע, יש לו חתן טוב, הוא משקיע. ברוך אתה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, אמן, אמן. האמת היא שאת קריאת הכתובה אנחנו נעשה בקצרה, כי אנחנו כבר ישבנו על הכתובה. עוד יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים קול ששון וקול שמחה, קול חתן וקול כלה. בחמישי בשבת, ביום 1 לחודש אייר, שנת 5774 לבריאת עולם, למניין שאנו מולים פה מועצה אזורית עמק חפר. אנחנו מעידים איך החתן היקר ונעלה, משה אוריאן, בן אריה ואורנה, למשפחת גזית, אמר לה לכלה הטובה וילדת אכן סיוון שתחיה בת ניסים ומרים, למשפחת קריסי, תהי לי לאישה כדת משה וישראל, ואני מבטיח לך לכבד אותך ולדאוג לכל צרכייך, ואף אני מתחייב סכום מכובד מאוד, מגיע לו מחיאות כפיים. מי שירצה אחר כך יבוא, אני אגלה לו בסוד. והסכימה הכלה להיות לו לאישה, והכל שריר ובריר באמת ונכון וקיים. תעשו את הכתובה, זה רק בשביל התמונה. ילדים כולם אחורה, ילדים אחורה. זה עוד לפני הכוס השנייה. את הכתובה מעבירים לאמא. מרים, את יודעת, את שומרת את זה בבוידים עד 120. חברים, אנחנו עוברים לטקס ברכות הנישואים. אנחנו נתחיל בשתי הברכות הראשונות, לאחר מכן יהיה לנו כמה אורחים שיצטרפו איתי לברכות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברכה שלישית נכבד את אבא כלה ניסים קריסי, בבקשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אמן, חזק וברוך. בברכה רביעית אנחנו נכבד את הרב יריב מרבני כפר יונה, בבקשה. מחיאות כפיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אמן. ברכה חמישית הרב אבישי, בכבוד. סוס תסיס ותגל העקרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. ברכה שישית ויקי גבילי, בבקשה. ויקי.
קחו את הילדים אחורה. שמח תשמח רעים אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. אמן. ברכה שביעית אנחנו מזמינים את אבי אמסילי, בבקשה שיחזן לנו את הברכה השביעית, בבקשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. אמן. אוריאן, עוד קצת, עוד שלום. עכשיו אתה נותן בעצמך לסיוון, אשתך לכל דבר. אשתי תשתי. בבקשה, מחיאות כפיים. לשתות עוד קצת. לא, אפשר להשאיר. חברים, הגענו לרגע האחרון. כולם יודעים שמניחים כוס והחתן שובר לזכר ירושלים. היום מצטרפת עוד סיבה גם בימי ספירת העומר לזכר תלמידיו של רבי עקיבא, אבל אנחנו נוסיף כבוד ואהבה אחד לשני, בכך כמובן שאנחנו מרבים שלום, אהבה ואחווה ושלום ורעות בינינו. ואני רוצה להזמין את ויקי. ויקי, בבקשה, אתה מכובד לשים את הכוס מתחת הרגליים של אוריאן. בתוך השנה הזאת כולנו מוזמנים לשים את הכוס מתחת הרגליים של גבילי. תענו אמן. אמן. לפני כן אני אגלה לך, ברור, עם רגל ימין. אם אתה שובר פעם ראשונה, בן זכר השנה. פעם שנייה, בת. פעם שלישית, תאומים. תחליט לבד. אם אחיך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיתי, ותקרך אם לא ידע את ירושלים על ראש שמחתי. יפה. מזל טוב.